צריך להבין שהאנשים שבאו לכאן, אני מתכוון להורים שלנו, הם היו חקלאים, אבל להגיד לך שהם ידעו כל מה שצריך לעשות, בשטח הזה הם לא ידעו. אמרתי על בעיית האבנים, שאת רואה כל הזמן כאן אבנים, זה הפריע לכל מיני גידולים. ואז, כשעלו לשטח, עשו פה, שתלו חרובים. אולי ראית את זה בתמונות, אם לא, אז לכם לדבר על זה. היה פה שטח של חרובים. עכשיו, אף אחד לא ידע שחרובים יש עצי זכרים, עצים נקביים. ועל מנת להפרות וליצור חרובים, צריך שורה כזאת, שורה כזאת. שם השרידים של עצי החרובים, את רואה אותם שם מולנו? כן, כן. כל השטח הזה, שהוא אבנים, ובאמת חרובים התאימו לאבנים, היה שטח אבנים, אבל אני לא חושב אי פעם שאנחנו אספנו יבול, כי זה היה מחוסר ידע שצריך לשתול שורה כזאת, שורה כזאת, כדי שיהיה פרי. כן. אז פרי לא היה כל כך, ומצע חרובים נשאר בתור זיכרון על השטח הזה. היה מה שנקרא משק מעורב. מעורב זאת אומרת השתדלו לא לחיות מגידול אחד או מענף אחד. ואז ניסו לעשות פה, ותכף נדבר על עוד חלקה, עשו בננות. פה. רק אף אחד לא בדק שמזג האוויר פה מתאים לבננות. אני, הכיתה שלי, אנחנו חפרנו בורות לבננות, ושתלנו בננות, אבל זה לא בדיוק התאים לאופי של העסק. זאת אומרת שמחוסר ידע, לא מאשים אף אחד, לא את ההורים שלי ולא זה, אבל את רואה, נשארו חרובים, שם בפינה ההיא, שהיות והם היו על השטח שאיפה שהכביש, אז פינינו את זה בשביל הכביש, קיבלנו פיצוי יחסית טוב, בגלל שהליצים מקבלים פיצוי יותר גדול משטח קרקע רגיל. כן. עכשיו, השטחים האלה שאנחנו רואים עכשיו, היו שטחים, כמו שאמרתי לך, לא בדיוק מתאימים לגידולי שדה. זאת אומרת, שהיו פה אבנים, ואבנים מפריעות לך שאת מקלטרת למשל, ומתרוממת אבן, היא גם מציעה תשתית. מבינה? אני כבר לא רוצה להגיד שאבנים, אז צריך להשקות בצורה אחרת מה שמשקים בשטחים אחרים. עכשיו, בהתחלה השקו פה בעזרת ממטרות. היינו מעבירים את הצינורות, אלומיניום, משורה לשורה. יותר מאוחר התחלנו לגרור את הצינורות אלומיניום. לגרור, זאת אומרת, על כל 12 מטר של צינור היו גלגלים, היינו באים טרקטור, מתחברים, נגיד מכאן, זה נוח מאוד, כי את רואה יפה מאוד, שמכאן אפשר לעשות קווים עד שם, עד הפינה ההיא, איפה שאת רואה שם את העצים, וכמובן שככל שהשורה יותר ארוכה, אתה יותר יעיל בנושא של הגרירה. היום יש קיבוצים עם אדמות יותר טובות, הם שמים קווים נעים. אתה יודעת מה הקו נע? שהוא נע בכוחות עצמו. זאת אומרת, אתה שם מנגנון חשמלי בנקודה מסוימת, רואים את זה הרבה בחולה למשל. קווים שנעים מאזור לאזור, משקים, כן? ולא צריך לא עבודת ידיים ולא זה, אבל אחד היתרונות של כותנה באותה תקופה היה שקיבלנו מקדמות. זאת אומרת, כשהייתי גזבר למשל, היינו מקבלים מקדמות לפי 5,000 דונם. כמובן שלא הגענו ליבולים של 5,000 דונם. אז בסוף היינו צריכים להחזיר חלק מהמקדמות. אבל הגזבר זה היה מאוד נוח, שבחורף מקבלים מקדמה על 5,000 דונם, זה היה הרבה כסף.
זה היה דולרים, כי הרי מכרו את הכותנה בדולר. טוב, נגענו בשטח הזה, וכל השטחים. פה הייתה לנו הבאר, אני מדבר על העניין של המים שלנו, היו לנו בארות מים. זאת אומרת, עינת יושבת על מקום שאיפה שלא לא תחפרי, תגיעי למים. עכשיו, ברור שמקורות מאוד לא אהבה את זה שיש לנו באר פרטית.